שלום לכולם, אני יודעת שהתקופה האחרונה היא תקופה מאתגרת, קצת מבלבלת, אבל אני בטוחה שאפשר לקחת גם דברים טובים מהתקופה הזו. לקחת הרבה דברים טובים, אחד מהם זה להשתמש בכלים דיגיטליים. לענייננו, היום אנחנו לומדים על ישראל והתנועה האולימפית, ישראל והמשחקים האולימפיים. על פי המיקוד אנחנו אמורים להתחיל מרצח 11 הספורטאים, אבל אני אעשה הקדמה קלה. אם כן, רצח הספורטאים במינכן זה הנושא שלנו, וההקדמה שלנו היא כזו. הברון פייר דה קוברטן יזם את חידוש המשחקים האולימפיים בעת החדשה. כל מטרתו הייתה בחידוש של המשחקים האלו, זה לשלב בספורט, תרבות וחינוך. לשמור על רוח ההגינות ועל המוסריות, לקדם הבנה, כבוד ושלום בין העמים. בפועל אנחנו למדים שהמשחקים שימשו כאיזשהו כלי פוליטי, כלי להדרה פוליטית, כמו בשלטון הנאצי, וכבמה לחיכוכים הפוליטיים, כמו חרם, מלחמות, אסון מינכן, שאנחנו תכף נדבר עליו וכולי. אתם רואים בצד שמאל במצגת, יש לכם ברקו. אני כרגע לא יכולה להפעיל אותו, אבל כשתראו את המצגת תוכלו לסרוק את הברקו, ואנחנו נראה איזשהו סממן פוליטי בסרטון הזה. מדובר בקרב בין אורי ססון לבין הג'ודוקה המצרי, שאנחנו רואים בסרטון הזה איך הוא סירב ללחוץ לו את היד. ואנחנו למדים לכל אורך ההיסטוריה, שלמרות הרצון של הברון פייר דה קוברטן, שיש שלום, שיהיה הבנה, שיהיה אחידות, שאנחנו רואים את זה גם בדגל האולימפי, הטבעות השלובות, למרות השוני יש איחוד והבנה בין העמים, אנחנו רואים איך הפוליטיקה בעצם מתערבבת לא פעם ולא פעמיים, וגם מפריעה לאופי הספורטיבי ולחגיגה הספורטיבית של המשחקים האולימפיים. ורצח בכפר האולימפי, פה בשקף הזה אנחנו רואים את השתלשלות האירועים, מהאירוע של הרצח ומה קרה בהמשך ובמשחקים הבאים. אז נתחיל מהרצח של י"א הספורטאים על ידי ארגון הספטמבר השחור. אני אחלק את הכותרת הזו לכמה. יש לנו את הקטע של הפלישה למגורים של הספורטאים, את החטיפה של בני הערובה, את הניסיון של החילוץ של כוח המשטרה הגרמני, ואת מה שקרה בסוף. אז כהקדמה אני רוצה להגיד לכם, לומר לכם, שהאולימפיאדה, המשחקים האולימפיים האלה נקראו האולימפיאדה השמחה. למה שמחה? כי הגרמנים רצו להראות שהם שינו דברים ושינו את התפיסה שלהם והם בעד שלום, והם רצו להראות שהכל שונה ממה שהיה באולימפיאדה במינכן. שם למעשה, סליחה, לא במינכן, באולימפיאדה בברלין, בשנת 1936, עם כל האופי הנאצי של המשחקים האולימפיים בתקופה ההיא. ולפיכך גם כן, הם לא רצו לשים הבטחה כבדה עם חיילים, עם שוטרים, עם כלי נשק וכולי, והם רצו להראות שהכל בסדר. הם שמו שוטרים במדים של אזרחים, ובכלי נשק, כלי נשק אמיתיים בעצם לא היו להם. אני רוצה לומר ששמואל אלקין מראשי המשלחת שלנו התריע על הליקויים של ההבטחה, וכמה שהוא התריע לא עזר לו, ואנחנו רואים שבאמת ארגון ספטמבר השחור שלח מחבלים, 8 במספר, והמגורים של הספורטאים היו קרובים לגדר של המגורים של כל השטח האולימפי, ולא הייתה בעיה למחבלים להגיע למגורים של הספורטאים. אז הם פלשו למגורים של הספורטאים, חלק הצליחו לברוח, שניים, משה ויינגר ויוסף רומנו, ניסו להשתלט על המתקפה הזו של המחבלים, אבל לצערנו הם לא הצליחו, והם נרצחו בידי המחבלים. כמו שציינתי, חלק הצליחו לברוח, ותשעה נוספים נלקחו כבני ערובה. נלקחו כבני ערובה על ידי הארגון, וראש הממשלה דאז גולדה מאיר לא הסכימה לנהל מסע ומתן עם טרוריסטים. במקביל, כוח החילוץ, כוח המשטרה הגרמני, ניסה לחלץ את הספורטאים ואת בני הערובה, אבל למעשה הניסיון הזה כשל.
כל תשעת הספורטאים בספר כתוב נהרגו, אבל הם בעצם נרצחו, ובנוסף נרצחו גם שוטר גרמני, וחמישה מהמחבלים עצמם נרצחו. אני רוצה לומר לכם במאמר מוסגר, שגולדה מאיר, שהייתה ראש הממשלה אז, הוציאה מבצע באמצעות המוסד לחסל את חברי הארגון שהיו מעורבים גם בפועל וגם בתכנון של פעולת הטרור הזו. אנחנו עוברים לכינוס חירום שדן בהמשך קיום המשחקים. אז כונס כינוס ראשון, שבעצם בכינוס הזה חשבו המארגנים שהמבצע הצליח. מה שהיה ידוע להם זה שרק שני ספורטאים מהמשלחת נרצחו. אני חייבת לציין שבמקביל לכל האירוע הזה, המשחקים נמשכו, אף אחד לא הפסיק אותם. וכשהתברר שנהרגו עוד תשעה בני ערובה, בעצם נהרגו 11 ספורטאים, אז התכנס דיון נוסף, דיון חירום נוסף, שבעצם דן בשאלה העיקרית, האם יש להמשיך במשחקים. וממשלת ישראל הגיבה, ראש הממשלה גולדה מאיר, ביקשה להפסיק לאלתר את המשחקים. היו דיונים, חברי הוועד בראשם המנהל החליטו שהמשחקים לא יופסקו, והטענה שלהם הייתה, במשפט שלא ישכח, the game must go on. המשחקים חייבים להימשך, והם לא מוכנים לתת לאירוע הזה, לפגוע ברוח של המשחקים ולעצור את המשחקים. במקביל, הייתה פנייה מממשלת ישראל לארצות הברית ולגרמניה המערבית, שיפסיקו ויפרשו מהמשחקים, אך זה לא עבד. הנשיא של ארצות הברית שהיה בזמנו, היה ניקסון, לא הסכים להיכנס לכל המערבולת הפוליטית הזו. הוא אמר שממשלת ישראל תנסה בעצמה לגרום להפסיק את המשחקים, אבל כידוע זה לא הצליח. המשחקים הופסקו ליום אחד, והם נמשכו אחר כך כרגיל. מה שכן היה, זה שהיה טקס אזכרה לזכר הנרצחים, המשלחת הישראלית עדיין הייתה בזמן הטקס, אבל כמובן כשתם הטקס הם ארזו את עצמם וחזרו לישראל. מבחינה ספורטיבית, אסתר רוטשה חמור והצנית הצליחה להגיע להישגים משמעותיים, היא גם הצליחה להגיע לחצי גמר 100 מטר מסוכות, אבל עקב הפיגוע, עקב פעולת הטרור, היה עליה להפסיק את המשחקים ולחזור לארץ. אני רוצה ככה מחוץ למה שכתוב לכם במאמר ובחומר, כשישראל נלחמה להפסיק את המשחקים, המוטו שלהם היה, האם הדם היהודי הוא דם הפקר? למה לא מפסיקים את המשחקים? וזה משהו שצרם להרבה מדינאים באותה תקופה במדינת ישראל. אז דנו על הרצח, דנו על כינוס החירום, על כינוסי החירום, מה חשבה גולדה מאיר, ציינתי שהיא גם לא הייתה בעד לעשות מסע ומתן עם הטרוריסטים, אבל היא כן ביקשה להפסיק את המשחקים, ויש לנו את מדינות ערב, השתתפו במשחקים האלה מדינות ערב, שבעצם בגלל כל הבלגן הזה בחרו לעזוב את הכפר האולימפי מטעמי ביטחון. ודבר נוסף, המשחקים האלה, המשחקים שבאו אחרי המשחקים של מינכן, כבר נראו אחרת מבחינת הביטחון והבטיחות. בעקבות הרצח, הוועדה המארגנת של כל המשחקים האולימפיים הקדישה משאבים רבים לעניין הבטיחות ולעניין הביטחון, גם כדי למנוע הישנות של אירוע כזה במשחקים שהיו אחרי. דוגמה במשחקי סאול, שההבטחה הייתה כבדה, במשחקים בלוס אנג'לס הייתה יחידה ללוחמה בטרור, ובאמת עניין ההבטחה קיבל משמעות מרובה כדי לא לתת לאירועים מהסוג הזה
שיחזרו על עצמם. אנחנו, פה יש לכם עוד ברקו, בברקו הזה יש סרטון נחמד של, שנקרא חדשות מן העבר, בו מירי נבו ועידן אלתרמן עושים גם בצורה הומוריסטית וגם באופן שהם מעבירים לנו מידע על מה שהיה באירוע הזה של טבח הספורטאים, מה היה ומה קרה שם. הסרטון הרלוונטי הוא סרטון של 8.5 דקות, אבל כל הסרטון עצמו הוא 12 ומשהו דקות, אתם מוזמנים לצפות בכולו, אבל מה שרלוונטי לחלק שלנו זה עד דקה 8:20, שם תוכלו לראות את כל האירוע מההתחלה ועד הסוף. אני מבקשת, המטלה הזו היא מטלת צפייה, ואני מבקשת שתחשבו לרגע אחר כך, זה גם יכול להיות, אני בכיתות שלי שמה את זה כשאלה לדיון, ויש דיון ארוך בנושא הזה, האם לדעתכם היה צריך לעצור את המשחקים האולימפיים? ואם כן, למה? ואם לא, למה? ודבר נוסף, האם, אני רוצה שתחוו את דעתכם, האם הנרצחים היו ממדינה אחרת, או האם האירוע הזה היה קורה למדינה אחרת, האם ההחלטה הייתה שונה? האם גם אז היו מחליטים, המשחקים היו צריכים להימשך, כמו שאמר ראש הוועד האולימפי הבינלאומי, the game must go on, או שהמשחקים היו נעצרים? גם נושא לדיון, אבל את התשובה הוודאית אנחנו לא נדע. אבל אני חושבת שיש הרבה מה לומר גם לגבי הנושא הזה. אז אתם מוזמנים לעצור רגע, לסרוק את הברקו ולצפות בסרטון המצורף. אחרי שתצפו בסרטון המצורף, תצטרפו אלינו לחלק ב'.